היי כולם! הסרטון הבא יעסוק בנושא פאנצ'ים. אני אראה לכם את המגירה שלי. טאדאם! הוצאתי כמה פאנצ'ים לדוגמה. דבר ראשון, נבין מה זה פאנץ'. פאנץ' זה מנקב נייר בצורות. למשל, מהפאנץ' הזה תצא הצורה הזאת. בואו נתחיל מהקלים יותר לתפעול, שזה למשל הפאנצ'ים האלו. תשימו לב שכאן יש לנו את הצורה של מה יצא לנו, ככה זה נראה מהצד השני. יש לנו איזושהי מגירה כזאת, שברגע שנפנצ'ץ' זה יצא פה. אוקיי. כאן כתוב הגודל של הפאנץ', במקרה הזה 1.5 אינץ'. הפאנץ' הזה. יש פאנצ'ים שהם מותאמים לחותמות. יש אפשרות לקנות סט חותמות תואם לפאנץ', ואז זה נורא נחמד, כי חוץ מחיתוך יפה גם אפשר לשחק עם החותמות. אז דבר ראשון, מחתימים את הדוגמה על הדף, ואז אנחנו צריכים שזה יצא נורא יפה ומדויק. אז מה שעושים במקרה הזה, לא מפנצ'צ'ים על השולחן כמו שעושים בדרך כלל, אלא מפנצ'צ'ים הפוך. צריך קצת יותר כוח פיזי, אבל בקטנה אנחנו נעשה את זה אחרי ארוחת בוקר. אז מסדרים יפה את החותמת במרכז, שיהיה חיתוך יפה, מדויק. ורק כזה דבר. יפה, חוץ מזה, יש פאנצ'ים שהם כאלה תלת מימד, זה נקרא. מה שקורה במקרה הזה, שהחיתוך לא יצא מלמטה, אלא הוא נשאר פה. מפנצ'צ'ים, מוציאים את הנייר. לפעמים האובייקט יוצא ביחד עם הדף, לפעמים הוא נשאר פה בפנים. אז חשוב פשוט לעשות כזה דבר, להוציא אותו. ופרט ממש ממש חשוב, בפאנצ'ים מהסוג הזה, לא לפנצ'ץ' עוד ועוד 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 ורק בסוף להוציא, כי כל המכשיר ייתקע, וזה צריך לעבור ניתוח לב פתוח הפאנץ', לא נחמד, חבל, יכאב לו. אז פשוט מאוד, עושים חיתוך אחד, מוציאים, עוד חיתוך, מוציאים. הדבר הבא שאני אראה לכם, זה מעגל פינות. כזה דבר. זה מעגל את הפינה של הדף. יש מעגלי פינות בכל מיני גדלים. מכניסים את קצה הדף עד הפינה בצורה יפה. כזה דבר. ורק. ואז זה נותן לנו פינה עגולה ויפה. בורדר זה פאנץ' שנותן לנו דוגמה שחוזרת על עצמה בשולי הדף. השימוש הוא כזה. אני מאוד אוהבת כשאני מתחילה את הניקוב הראשון לעשות דווקא בצורה הפוכה. כי אז אני יכולה לראות בדיוק מאיפה אני מתחילה. אם נראה רגע את הדף, אוקיי? אני מביאה אותו הכי צמוד לחיתוך. ורק אז לוחצת. אוקיי? כזה דבר. מה שאנחנו צריכים ליצור עכשיו זה המשכיות לדבר הזה לכל האורך עד איפה שנקבע. אז עושים את זה ככה. מביאים את הדוגמה בצורה הכי מדויקת לציור שמופיע לנו כאן. אם אנחנו נשים לב, הדוגמה חוזרת על עצמה פה ופה. Okay? אז אנחנו מביאים את הדוגמה שכבר נוקבה,
על הדוגמה שבשוליים בצד פה. אני מאוד אוהבת להקפיד גם לראות שפה זה מגיע עד הקו הישר בצד הזה, בצד שעוד לא חתוך. ופה בצד שכבר נוקב לשים אצבע לגיבוי. ומנקבים. הלאה. בודקים פה שזה צמוד. מצמידים פה את הדוגמה. ניקוב. יש בורדר שמגיע עם אפשרות כזאת לא רק לעשות קו ישר, אלא גם לתת פינה יפה. אז זה מגיע סט, אחד לפינה ואחד לשולי הדף. אז בואו נראה איך זה נראה. דבר ראשון, סט כזה של בורדר מגיע עם איזשהו דף עם המידות שאנחנו יכולים לחתוך את הדף שלנו. אני לא יכולה להחליט על איזושהי מידה מהראש ואז לחתוך את זה ככה. אני חייבת שזה יהיה מדויק. בגלל שהבורדר הזה נקנה בחול, אני דווקא אוהבת לעבוד לפי האינצ'ים ולא לפי הסנטימטרים, בגלל שזה משהו נורא כזה 10.16, 15.24, לך תספור. אז אני עובדת לפי האינצ'ים, בכל סרגל, או בדרך כלל בסרגלים, יש לנו חוץ מסנטימטרים, גם אינצ'ים, נורא קל לעבוד עם זה. אז אני חותכת את הדף בגודל שאני צריכה. אני מתחילה מהפינה. מביאה יפה את הדף בדיוק על הזווית. כזה דבר. ועכשיו אני צריכה להמשיך את הדוגמה פה עם הדבר הזה. בגלל שהפינה קצת שונה מהדוגמה הזאת, זה לא בדיוק באותו סדר, אז אני מחפשת, הפינצ'וץ' הראשון אני אחפש אותו בצורה נכונה על הדף. כזה דבר. הנה עלי כותרת האלה זה אלה. אני אוהבת להחזיק את זה. כזה דבר. ואז אני ממשיכה את הדוגמה. עכשיו כבר יהיה יותר קל. אני מחפשת כאן את הדוגמה. הנה הפרח הזה, על זה. מחזיקה מדויק. וככה ממשיכים.